סיפרה הסבתא, הסבתא של איתן יהלומי, ילד בן 12, שחררו אותו אתמול מהשבי. היא סיפרה, היא סיפרה שככה הוא סיפר לה, ככה מדברים ש, שעכשיו הם רק יודעים, שבשש עשרה ימים הראשונים שמו אותו בחדר חשוך לבד. בחדר חשוך לבד שמו אותו, ורק אחרי חודש ימים הביאו אותו ושמו אותו עם קבוצה של אנשים מניר עוז, שזה המקום שלו, ושם הוא פגש את המטפלת שלו, ככה הוא, הוא ראה פנים מוכרות. ועוד סיפרה דודה שלו, שהם הכריחו אותו ואת הילדים לראות את הסרטון זוועה שהוציא צה"ל, כדי שיראה אותו כל אומת העולם, אז הם הכריחו אותו, ילד בן 12, לראות את הסרטון הזה. והילדים, הנפש שלהם היא מאוד רכה, היא מאוד עדינה. הילדים הם התחילו לבכות, אז איימו עליהם בנשקים, תשתקו אם לא אנחנו נירה בכם. תשתקו אם לא אנחנו נירה בכם. ואתמול גם שוחררה אה, הילדה, ילדה בת ארבע, אביגיל עידן. רצחו את אבא שלה, רצחו את אימא שלה. הילדים, האחים שלה התחבאו בארון, והיא נשארה שם בשבי לבד, בת ארבע. אז, אה, אה, אז יש בחורה בשם לימור, היא כתבה מכתב, היא העבירה אותו לסיוון רהב מאיר והיא אומרת את המכתב הזה, אני רוצה שתשמעו כולכם, תפרסמו אותו, תשמעו מה היא כותבת. שמי, שלום סיוון, שמי לירון זוסמן. לפני 23 שנים, כשהייתי בת 6, הוריי הלכו לחתונה באולמי ורסאי ולא חזרו. הרצפה שמה כידוע קרסה, אסון ורסאי. עשרות נה, נהרגו. קמתי לבוקר שבו הבנתי שאני לבד בעולם. כשאני שומעת על אביגייל עידן, הילדה שאיבדה את שני ההורים שלה וחזרה מהשבי ועל ילדים נוספים אני מכירה את החושך הגמור הזה אני זוכרת את כולם יושבים שבעה בבית של אחת הדודות ובוכים דודה אחת מתעלפת, השנייה צורחת יצאתי מהבית, אף אחד לא שם לב, הלכתי לחצר, הצבעתי על שלושה כוכבים בשמיים ואמרתי בקול אבא, אמא ואלוקים שומרים עליי, שומרים עליי ביחד אחרי זה התברר שצלם עיתונות צילם אותי שמה הוא צילם אותי שאני עושה את זה. מאותו רגע קיבלתי כוחות שלא מהעולם הזה להיצמד לחיים ולבחור בהם. עם השנים למדתי את הפסוק כי אבי ואמי עזבוני והשם יאספני. למדתי מה הכוח של אלמנים ואלמנות, של יתומים ויתומות, יש עליהם שמירה מיוחדת. אני לא רוצה להבטיח הבטחות ריקות, זה לא עובר. אני עדיין הילדה בת השש שמחכה שההורים שלה כבר יחזרו מהחתונה. אני עדיין הילדה בת השתים עשרה שעומדת בטקס בת המצווה שלה בכיתה ו' כשכל החברות שלי עומדות לצד אימא שלהם ואעבוד בקהל אבל אני ראיתי את זה אצלי אלוקים לקח נשמה אבל הוא ייתן נחמה צריך לעבוד בשביל זה לכל מי שמסביב אני אומרת תהיו איתם בכאבם תיתנו ותחבקו ואל תבקשו דבר תהיו רגישים וזהירים תנו להם זמן והכי חשוב אל תרחמו עליהם את הרחמים תשאירו בחוץ רק תאירו להם את החוזקות שבהם, אל תתמקדו בפציעות שלהם, אלא בכוחות שלהם. אל תהפכו אותם לתלויים בחסדים של אחרים כל הימים, כל החיים שלהם, אלא תיתנו להם לבנות את עצמם בגבורה. היום אני נשואה, אימא לומדת כדי לעבוד בתחום הייעוץ והמשפחה, אולי דווקא כי איבדתי את המשפחה שלי, אפשר לבחור בחיים. כל הלילה לא ישנתי וכתבתי את זה לעצמי, למשפחות השכולות, לכולם ולילדה אחת במיוחד. ברוכה השבה אביגיל. אנחנו בימים שבהם כל התוכניות משתבשות, הכל מתפרק וזה לא מתאים לנו. האכזבה היא מאוד קשה, האמונה היא נסתרת, להאמין בלי להבין זה מאוד קשה, מאוד מאוד קשה להאמין בלי להבין וזו עבודה שהיא יומיומית, זו עבודה לכל החיים. הקדוש ברוך הוא, הוא אבא אוהב, אהבתי אתכם השם, אהבתי אתכם אמר השם, בנים אתם להשם אלוהיכם, אבל את הדרכים של אבא הזה אי אפשר להבין, אנחנו קשה לנו להבין אותם, אנחנו גם לא יכולים להבין אותם וצריך לדעת שבמקום שנגמר השכל, שם מתחילה האמונה. האמונה זה השכל שמעל השכל, אבל יש גם כאב. להתעלם או להתכחש לכאב, זה בריחה מהמציאות, היא יכולה לגרום לנזק בלתי הפיך, גם גשמי וגם רוחני. צריך להכיר בכאב וצריך להתמודד איתו, ומכאן אנחנו נעלה בעזרת השם עוד דרגה באמונה. מטרת כל קושי בחיים, אם זה כאב, אם זה חורבן, להביא לגאולה, אבל זה לא סותר. החורבן הוא כואב, האובדן הוא כואב, והאכזבה היא גדולה. החורבן והכאב אבל זה חלק מהתוכנית האלוקית, זה חלק מה, מהגאולה שמתהווה. ההתכחשות לכאב היא התכחשות למציאות שהקדוש ברוך הוא קבע עבורנו וזה אומר שאנחנו בעצם, שכל אחד לא מאמין שהקדוש ברוך הוא טוב ומיטי ויודע מה הוא עושה, שאנחנו מתכחשים. הכאב זה חלק מהתהליך. אם אין כאב אז אין גם שיקום מהכאב. המגיד ממייזריץ' הוא שלח את אחד מהתלמידים שלו ללמוד מרבי זושה, אחד מהשני האחים הקדושים, איך לחי, לקיים את מאמר חז"ל, חי, שזה הלכה, זה הלכה בשולחן ערוך. חייב, חייב אדם לברך על הרעה, כשם שהוא מברך על הטובה. אמר לו אם אתה רוצה ללמוד איך עושים את זה, רק אצל ר, רבי זושה. רבי זושה היה מיחידי סגולה, שהוא לא ידע מה זה רע, הוא, הוא, הוא הסתכל הכל טוב. הבית שלו הוא כלום, הוא עוד שנייה עף ברוח. אז כשבא אותו בן אדם ואמר לו, באתי ללמוד, הוא אמר לו, מה באת ללמוד ממני? איך לברך על הרעה כשם שמברכים על התורה, אומר לו טעות בכתובת, אמר לו למה? אני לא יודע על איזה רעה אתה מדבר, אני ברוך השם הכל טוב אצלי, לא יודע על מה אתה מדבר. עובדה שהמגיד לא שלח את התלמידים ללמוד את הדברים בבית המדרש, הוא לא אמר להם לכו תפתחו ספרים עכשיו, מסילת ישרים, חובת הלבבות, וגם חז"ל הם כינו את המצב הזה, נתנו לו שם, הם כינו אותו בשם רע, אבל הם אמרו שחייב אדם לברך על הרעה, כמו שהוא מברך על הטובה, ולמה? הראייה של האדם היא מוגבלת ולכן המצב כרגע הוא נראה גם רע וגם כואב אומר הבעל שם טוב הקדוש שבזמן ניסיון לוקחים לאדם את כל הדרגות של הביטחון שלו בזמן שהוא בניסיון לוקחים לו את כל הדרגות של הביטחון שלו למה? כי אחרת לא היה לו ניסיון לכן היצר גורם לאמונה להיות בהסתרה ואז נהיה קשה לאדם ככה אומר, אומר הבעל שם טוב הקדוש יש דברים נסתרים לא נבין לא נדע את השיר אתם מכירים אבל כשדלת אחת נסגרת אז הקדוש ברוך הוא פותח דלת אחרת, ואם לא דלת הוא פותח חלון. אם משהו נסגר משהו אחר נפתח. גם דוד המלך, אין כמוהו בעולם שחווה מסלול של איסורים קשים בחיים. בני הבית רדפו אותו, והבן שלו רדף אותו, והמשפחה שלו רדפה אותו, מוזר הייתי לאחי ונוכרי לבני אמי, כולם רדפו אותו, ובסוף כל מזמור תהילים הוא היה מודה, היה אומר תודה. גם משה רבנו. משה רבנו, אבי אבות הנביאים, ממשה עד משה לא קם כמשה. משה רבנו בא בתלונות לקדוש ברוך הוא. אומר לקדוש ברוך הוא, כי מאז שלחת אותי לדבר בשמך, שלחת אותי לפרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה, ועצה לא הצלת את עמך. הוא עושה יותר גרוע, למה שלחת אותי, ריבונו של עולם? ככה מקשה משה רבנו. אז הקדוש ברוך הוא מגלה למשה את סוד הגאולה. וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני אדוני. אלוקים זה מידת הדין, השם זה מידת הרחמים. כל מה שקורה איתך, דין או חסד, הכל ממני, הכל ממני. ואת השכל האלוקי אי אפשר להשיג, למה? לת, לת ידיעה בחקלא כלל, ככה קוראים כל יום בפתח אליהו. אנחנו, אין לנו צל של הבנה והשגה. הקדוש ברוך הוא מבקש מהאדם להאמין שכל מה שקורה זה ממנו, שבעצם השם אחד הוא שמו אחד, הכל באחדות השם. הקדוש ברוך הוא רוצה שנאמין שגם מה שנראה לנו רע בעיניים, הוא הכל טוב. הוא, הוא בסופו של דבר הוא טוב. בימות המשיח... תתגלה לעולם האמת שהקדוש ברוך הוא כולו אחד, כולו טוב וכולו קודש. ככה כותב רבי נחמן בליקודי הלכות. כשהמשיח יבוא כל אחד יגיע להשגות בידיעת השם. כותב כפי השגת אמיתתו יתברך לכל אחד, כפי יגיעתו בעבודתו יתברך. כמה שהתאמצת בימים של החושך ככה אתה תגיע להשגות בימים של האור בימות המשיח. ככה כותב רבי נחמן וסוד הגאולה זה להודות בכל מצב אחרי שיושדת על עצמך להרגיש את הכאב, אתה יכול להתחבר לדברי צדיקי האמת, שככה כותב רבי נחמן, הוא כותב את זה בתורה נ"ד, כי באמת, אם היו הכל שומעים לכל הצדיקי האמת, ללך בדרך זה, להעמיד תמיד בהשם יתברך שהכל לטובה, וליתן שבח ועוד היה תמיד להשם יתברך, בין בטובו בין בעכו, כמו שכתוב, באשר מלל דבר, באלוקים מלל דבר בהשם מידת החסד ואלוקים מידת הדין, בשניהם מעלל דבר. אז מה קורה? בוודאי היו מתבטלים כל הצרות וכל הגלויות לגמרי וכבר הייתה גאולה שלמה, מדהים. רבנו נתן הוא מגלה לנו את סוד הגאולה, הוא מביא בליקוטי מוהר"ן. אם תאמין בהלכות פריקה, אם תאמין שהטוב והרע הכל לטובה ותודה להשם לה, יתברך, אז יש הבטחה, כל הצרות, כל הגלויות הכל יתבטלו ואתה תגיע לגאולה גם של הפרט וגם של החלל גם לגאולה הפרטית שלך וגם לגאולה הכללית של עם ישראל. הצרות ימשיכו עד שנגיע לקצה ונרגיש ייעוש מוחלט. ואז מה יקרה? ויצעקו בני ישראל אל השם. נצעק, ואז וישמע השם את קוליו וירא את עוניים, ואז הוא יגאל אותנו. אומר הבעל שם טוב הקדוש, שהאמונה העיקר והבוטח בהשם, חסד יש סובבנו. כמו שהיה עם משה רבנו, ואפילו אמרו אחר כך, אחרי כל הבלגן שהיה שם על הים הם ראו ימין, שמאל, קדימה, אין כלום, בסוף הם אמרו שירת הים. ברגעי הניסיונות האחרונים מרגישים שאין יותר תקווה. הייאוש הוא ממלא את הלב עד מוות, אתה רואה ואתה שומע, וכל יום אתה שומע דברים יותר גרועים, כל יום קללתו מרובה משל חברו. מתחילים הסדקים באמונה, כל זה בשביל מה? אומר רבי נחמן, הכל זה בשביל הבחירה. האמת היא כל כך נסתרת עד שלא מצליחים להאמין, שלכל הטוב והרע בעולם יש רק שורש אחד, השם אחד. הכל מאת השם יתברך. והקדוש ברוך הוא מבטיח לנו שהכל בעזרת השם ייגמר ברחמים גדולים. איך הקדוש ברוך הוא ניחם את משה רבנו? אמר לו, השיב לו השם יתברך שבוודאי הוא יגמור את שלו ברחמיו הגדולים ובזכות אבות. אני בוודאי אגמור את הכל כמו שהבטחתי וברחמים גדולים, רק מה? תתחזק ותמשיך ותמשיך להאמין ובזכותך תבוא הגאולה. לא להתבלבל ממה שקורה, צריך להתחזק באמונה. כי ועל ידי כל זה תהיה הגאולה בשלמות, ככה כותב רבי נחמן בשם רבי נתן בשם רבי נחמן, פרעה הוא רצה לכפור במציאות השם, מי השם אשר ישמע בקולו, ככה אמר פרעה הרשע, ולכן הקדוש ברוך הוא מה עשה, הכביד את הלב שלו, נתן לו עוד יותר קושי עד שלבסוף הוא הודה ואמר השם הוא הצדיק, הוא הודה השם הוא הצדיק ואני ועמי הרשעים, הגאולה בפתח, אנחנו בעזרת השם עוד מעט נצחק, מה... אנחנו כבר מגלים ועוד יותר נגלה שהשם הוא הצדיק זה הסוד של האמונה, זה עומד לקרות בכל רגע נתון, איך כתוב, פתאום יבוא אדון לך פתאום, בפתע פתאום. צריך פשוט להחזיק חזק בחבל הזה, שמנענעים אותנו, ולהתמיד בכוח של האמונה, ולהגיד בעזרת השם, שגם אם אנחנו לא מבינים, הכל טוב, הכל לטובה, ובעזרת השם נזכה לראות המציאות הזאת בעיניים, וזה סוד היציאה מגלות לגאולה בעזרת השם.